פרשת השבוע, פרשת וירא. פרשה קודמת, פרשת שמות, התורה מספרת שמשה רבנו עליו השלום מגיע לקדוש ברוך הוא. אומר לו הקדוש ברוך הוא, וישוב, אחרי שמשה רבנו מקבל את השליחות של הקדוש ברוך הוא ללכת לפרעה, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אומר לו משה רבנו, וישוב משה אל אדוני ויאמר, אדוני, למה הראותה לעם הזה? למה זה שלחתני? ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרע לעם הזה. והצל לא הצלת את עמך. משה רבנו כביכול בא בתלונו לקדוש ברוך הוא, אומר לו, תשמע, ריבונו של עולם, מאז ששלחת אותי לדבר, מה נהיה? נהיה יותר גרוע. אמר פרעה, נרפים אתם נרפים, תכבד העבודה, ואל ישוב בדברי שחר, כל הזמן. בהתחלה נתן להם את הבלוקים, את הלבנים, ומאז שבאתי לדבר, נהיה יותר גרוע. למה? למה שלחת אותי? מאז ששלחת אותי, נהיה יותר גרוע. למה הרעות לעם הזה? למה עשית להם רע? המדרש שמפרש ועומד על הדו שיח שבין משה רבינו לקדוש ברוך הוא, תורה לא אומרת את זה, אבל המדרש אומר שהקדוש ברוך הוא אומר, חבל על דאבדים ולא משתכרים, לא משתכרים. משה רבינו, ככה אתה מדבר? אברהם, יצחק ויעקב לא דיברו ככה. איך אתה אומר ככה? למה הרעות לעם הזה? אני עושה רע? איך אני יכול לעשות רע? איי איי איי, איפה אתה מול האבות? זה המדרש אומר. הפרשה שלנו איך מתחילה? כי מקשרת את הסוף של הפרשה עם המדרש. אומרת התורה, וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו, אני אדוני. על פי המקובלים, יש הבדל בין הוויה לבין אלוקים. הוויה זה כביכול חסד, רחמים, זה טוב. מידת החסד. אלוקים זה מידת הדין. אומרת התורה, אומר לו הקדוש ברוך הוא, וידבר אלוהים אל משה, דין, ויאמר אליו, אני אדוני. תדע לך, כל מה שאתה רואה דין, כל מה שאתה רואה צרות, כל מה שאתה רואה קושי, זה ממידת החסד. ולא רק שזה בא ממידת החסד, זה אותו אחד. וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו, אני אדוני, זה אותו אחד. לכן, הדברים האלה שאתה אומר, למה הראות העולם הזה, זה לא מתאים. כביכול ככה אנחנו אומרים. זה לא מתאים הדברים האלה. לכן, הסוף של הפרשה, מסתיימת שבא הקדוש ברוך הוא ואומר למשה רבנו, ויאמר אדוני אל משה, אתה תראה את אשר יעשה לפרעה, כי ביד חזקה ישלחם, וביד חזקה יגרשם מארצו. אתה תראה. ואתה תראה בסופו של דבר, איזה טובה תצמח מזה. זה אומר הרמב״ם. שהרמב״ם, שהקדוש ברוך הוא נקרא טוב, ודרכו של הטוב להיטיב. אי אפשר, אין דבר כזה שצרה. רק מה? צריך קצת סבלנות. סבלנות. אתה תראה שבסופו של דבר יצא מזה טוב. וזה הוראה לכל יהודי ויהודי. לפעמים רואים איזה דבר מסוים, איזה צרה מסוימת. ישר אדם כביכול מתעיים. למה זה מגיע לי? בפרט אם אדם הזה שומר תורה מצוות, אם האדם הזה מקפיד על קלה קלה וחמורה, הולך לשיעורי תורה, למה? מה זה? למה זה מגיע לי? מה? אני לא לומד תורה? אני לא שומר שבת? זאת האמונה. לכן אומר חבקוק, צדיק באמונתו יחיה. דבר נוסף גם מהפרשה, אור החיים שואל, הרי אנחנו יודעים שעם ישראל היו צריכים להשתעבד 400 שנה. בסופו של דבר הם השתעבדו 210. ומי שעושה גם את החשבון, לא 210 שנה משתעבדו, כי הרי ה-210 מתחיל מירידת יעקב אבינו, ורק כשיעקב אבינו ירד, הודע להם שנים טובות, חיו, בטוב ונעימים, רק אחרי שאחרון השבטים נפטר, לוי, אז התחיל באמת קושי השיעבוד. שואל אור החיים, מה העניין? למה הקדוש ברוך הוא קיצר את השיעבוד? למה עשה שיהיו? אפילו לא 210, כי ה-210 זה רק מירידת יעקב, מה העניין? כתוב שהקדוש ברוך הוא הכביד את השיעבוד וקיצר להם את הזמן. מה העניין? אור החיים הקדוש כותב, בגלל שהוא ראה שעם ישראל קיבלו את האיסורים באהבה, אמר, תראה, מקבלים את זה באהבה. אני לא אתן להם רבי לסבול. קצת, אומנם אני אכביד את השיעבוד, אבל אני אגמור להם את זה במהרה. את האיסורים אני אגמור להם את זה במהרה. רואים יסוד מאור החיים. שכל דבר שאדם עושה את זה באהבה, בחן, בחסד, אפילו שבאים עליו כל מיני צרות, הוא מקבל את זה באהבה, זה עושה לאדם רק טוב. לעומת זאת, אם אדם
מתלונן ורק מתרונן ורק בקטר, זה לא עושה טוב. כל דבר שאדם עושה את זה באהבה, יש בזה תועלת גדולה מאוד. שמעתי סיפור על הרב על הרב וולווה. כמה שאדם עושה באהבה ובחסד, כמה תוצאות חיוביות יודעים יוצאים מהדברים האלה. הרב וולווה עליו השלום, ידוע שהוא חיבר ספר על השיעור. הוא היה משגיח בישיבת באר יעקב, בכפר חסידים. כולם מכירים את הספר שלו, הדרכה, מוסר. הרב וולווה שם דגש מאוד מאוד על המוסר. רק דבר אחד שהרבה לא יודעים, לרב וולווה היה איזה בן אחד שירד מן הדרך. מה שנקרא חזר בשאלה. הרב וולווה ניסה להחזיר אותו בכל מיני דרכים, בחן בחסד. הייתה לו בת שהגיע הזמנה להינשא. עשו שבת לפני החתונה, שמה שנקרא שבת קלה. הזמינו את ההורי הקלה, החתן, כל החברים. ליל שבת, יושבים, שלום עליכם. קידוש. פתאום שומעים דפיקות בדלת, בפעמון, צלצול בפעמון. וואו, חילול שבת. הבן הזה נכנס עם סיגריה ביד, בליל שבת, והמפתחות של האוטו. כולם קפאו במקום. כולם ציפו לראות מה הרב וולווה יגיד, איך הוא התנהג. הרב וולווה קם, בא אליו, חיבק אותו, נשק אותו, אמר לו, כבר חשבתי שלא תבוא, כמה טוב שבאת, בוא שב לידי. כולם היו בהלם מההתנהגות הזאת. הרב וולווה המשיך לספר בשבח של הילד הזה, וחיבק אותו ונשק אותו. אחרי שגם ארוחה נגמרה, הוא נשאר ודיבר איתו, וישב ושוחח איתו כמה הוא חשוב במשפחה, וכן זה הסדר. הילד הזה היום הוא ראש ישיבה בארצות הברית. הוא סיפר שמה שגרם לו לחזור לדרך הישרה והנכונה, באותו ליל שבת הוא בא ורצה להתניע את האוטו, לחזור לבית שלו, הוא לא יכל. הוא אומר, מהחיבוק הזה שאבא שלי נתן לי, לא יכולתי. באתי, שמתי את האוטו ואת הסיגריות בבית, הלכתי באוטו בבית של אבא שלי וחזרתי ברגל. לאחר מכן חשבתי, בגלל מה שכל מה שאבא שלי התנהג אליי באותו שבת, חזרתי בתשובה. זה מה שגרם לי. רואים כמה נקודה חשובה. אדם, גם שיש יסורים, הכל לקבל באהבה. יש ילדים שסרו מן הדרך, באהבה. רק האהבה הזאת היא מה שמקרבת את השורה. השם בעזר השם ייתן לכולנו שפע, טובה, ברכה, בריאות ופרנסה טובה. זכה בעזר השם, בעזר השם, מקדש שם שמיים ברבים. זכה לשפע טובה וברכה, כל הברכות הכתובות בתורה.